טוב, בסדר. כן, אנחנו בפרשת השבוע, פרשה שבו יעקב נפגש עם עשיו. צריך לזכור שעשיו רצה לרצוח את יעקב, רצה להרוג אותו. ויעקב ברח מעשיו, עכשיו הוא חוזר, ויש לו בעיה. הוא לא יודע מה יש בלב של עשיו. אולי הוא עדיין רוצה להרוג אותו. אולי כבר עברו למעלה מ-30 שנה מאז שהוא עזב אותו. אולי כבר הוא שכח, אולי לא רוצה להרוג אותו. אז אנחנו לומדים כאן מיעקב איך באמת באופן חכם הוא הולך לבדוק מה יש בלב של עשיו. מצד שני הוא לוקח את כל האפשרויות, כל האפשרויות שלו. האם הוא רוצה להרוג אותו, אולי לא, אולי כן. מזה לומדים כאן בפרשה, מהתחלת הפרשה. איך להתנהג עם עשיו, שהוא לא בן אדם פשוט, הוא אדם מאוד פרובלמטי עשיו. Ok. Dans la paracha de Vaishlach, Yaakov rencontre Esav et Yaakov part à la rencontre avec plein de questions. Il se demande comment va réagir Esav, qu'est-ce que Esav a dans son cœur, qu'est-ce qu'il pense, comment il va réagir. Et de là on peut apprendre le comportement de Yaakov qui s'imagine toutes les possibilités de comment va réagir comment va réagir Esav. כן. רש"י אומר שהוא לקח בחשבון את כל האפשרויות. הוא אומר רש"י במקום התקין עצמו לשלושה דברים, יעקב אבינו. לדורון, לשלוח לו מתנה, ואולי בכל זאת הוא רוצה שלום. לתפילה, התפלל אלוקים שיציל אותו מעשיו. והדבר השלישי, למלחמה. אולי צורך להילחם. אז התקין עצמו למלחמה, על ידי זה שהוא חילק את המחנה, את המשפחה שלו, שאם אחד ירכה את האחד, השני ינצל. Ok. Rashi il explique les trois possibilités que Yaakov a pensé sur la réaction d'Esav. דורון, תפילה. La première c'est de Doron. דורון זה מתנה. Ok. הוא שלח לו מתנה, כן. השנייה. השנייה תפילה, הוא התפלל השם. Il a prié à Dieu. והדבר השלישי, מלחמה. Si au cas où il pensait qu'il devait partir en guerre contre Esav, alors il a préparé cette option. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il a séparé deux camps. Si au cas où un camp allait être attaqué par Esav et être fini, alors il serait resté le deuxième camp. Cadeau, guerre. Cadeau, תפילה, דורון, תפילה ומלחמה. אני מוכרח לומר, מעשה אבות סימן לבנים. דהיינו, צריך להבין שמה שהיה אצל יעקב גם היום אצלנו. גם אנחנו היום נמצאים במצב דומה. למשל, היום עם הערבים. אנחנו באים אומרים להם, לערבים, יש כאלה שאומרים להם, ניתן לכם מתנה, ניתן לכם רצועת עזה, ניתן לכם ישע, ניתן לכם זה, אולי תעשו איתנו שלום. בדיוק אותו דבר. זה נקרא מתנה. דבר שני, להתפלל, תמיד טוב להתפלל. והדבר השלישי, צריך מלחמה, אפשרות של מלחמה. צריך צבא חזק. שאם יהיה מלחמה, אפשר יהיה להחזיר משל. אז גם היום אנחנו נמצאים, מצד אחד, אנחנו עם הערבים שהם כמו עשיו, שהם רצו להרוג אותנו, ויש כאלה שאומרים שגם היום רוצים להרוג אותנו. ומצד שני אנחנו שולחים להם מתנות, רוצים לתת להם, מקווה שלא ייתנו להם, בצורת מה שנותנים להם בישע וכל זה, ודרך אגב נותנים להם גם כסף, מדינת ישראל נותנת להם כסף, לצערי הרב. אבל מצד שלישי, אני אומר, מלחמה. צריך להיות לנו צבא חזק, שאם הם עושים משהו, נותנים להם נוקאוט.
Maka, chazaka. Ok, alors il y a, dans ce que Yaakov il a été confronté, il y a un Maaseh Avot Siman Labanim, donc ce que les pères, les actions des pères sont des signes pour les enfants. C'est-à-dire que nous aujourd'hui on est confrontés avec la même chose avec nos ennemis. C'est-à-dire que il y en a qui pensent qu'il faut donner des cadeaux à nos ennemis. On va leur donner la bande de Gaza, on va leur donner encore des territoires. Jérusalem, ils croient que on va s'arranger comme ça. Il y en a qui croient que ça va s'arranger avec la prière. Il y en a d'autres qui croient que ça... c'est quoi la troisième ? Troisième, c'est au niveau de la guerre. Au niveau de la guerre. Donc, il y a ces trois possibilités qui sont envisagées pour gagner l'ennemi. Et... מה רוצה בסוף? מלחמה. מלחמה, שזה הפתרון. כן, לא אמרתי הפתרון. אמרתי זה אופציה. זה אופציה זה אפשרות. C'est une option aussi envisageable, la guerre. כן, מלחמה. אנחנו דומים. והנה, אני עובר מהר, בא מאבק. השר, מלאך, נלחם עם יעקב, והמלחמה הזאת היא חשובה מאוד, המאבק הזה. חשוב מאוד מדוע? כי אחרי המלחמה הזאת נותנים ליעקב עוד שם, ישראל. ולא במקרה נתנו את השם ישראל אחרי המאבק הזה, כן. היה לו מאבק עם המלאך? כן, מלאך של עשיו. Ok. Alors, on voit que Yaakov, il a eu un combat, un duel avec un ange. Avec l'ange d'Esav. Avec l'ange d'Esav. Et on voit que après ce duel qu'il a eu, on l'a appelé Yaakov Israël. Et c'est pas pour rien qu'on l'a appelé Israël. הסיבה שקראו לו ישראל? זה המאבק הוליד את השם ישראל. C'est après ce duel que ça a donné naissance, enfin, qu'on a commencé à appeler Yaakov Israël. כמו שנאמר, שרית עם אנשים ואלוקים ותאכל. מי זה אנשים? עשיו ולבן. הוא הצליח עם האנשים הרעים האלה להיאבק איתם, ועם מלאכים, כמה עם אלוקים, ותאכל. אני רוצה להסביר כאן דבר עקרוני. שם של בן אדם לא סתם. כשנותנים לבן אדם שם, זה מבטא את המהות, את האישיות של הבן אדם. איך קוראים לך? שלמה. או, שלמה מלך. לא סתם. זה מהות. לנו יש שני שמות, יעקב וישראל. מה ההבדל בין יעקב לישראל? יעקב זה מלשון עקב. עקב זה המקום הכי נמוך בגוף של בן אדם. ישראל, יש שם את המילה ראש. ראש זה המקום הכי גבוה בבן אדם. וישראל זה ראש, למעלה. יעקב זה למטה. עם ישראל יכול להיות למעלה. ישראל, איך קוראים למדינה שלנו עכשיו? ישראל. מדינת יעקב או מדינת ישראל? ישראל, ראש. זה לא מקרה דבר. והמעבר הזה בין עקב, בין יעקב לישראל בא על ידי מאבק. זה לא בו סתם. דרך אגב, לא, גם אתם רוצים להצליח בחיים, רק המאבק הוא מביא את האדם להצלחה. לא מקבלים את החיים במתנה סתם, אלא מתוך מאבק. כמו, איך קוראים לך? גבריאל. גבריאל. איך הוא מרוויח כסף? הוא נלחם בשחמט, נכון? כן. הנה, מאבק. זה גם יעקב. יעקב, רק אחרי שהוא נאבק, הוא קיבל את השם ישראל, ראש. קפץ מיעקב עד לראש. סליחה שאני דיברתי הרבה. On a dit auparavant que Yaakov, quand il a eu le combat avec l'ange d'Esav, il s'est fait appeler Israël. Mais le nom qu'on donne à une personne, c'est pas par hasard. Ça a une signification bien profonde. Et c'est son essence. Ça reflète l'essence de sa personnalité, le prénom d'une personne. Et que veut dire Yaakov? Yaakov, ça vient du mot Akev, qui veut dire le talon.
qui est donc quelque chose, ça reflétait qu'il était en bas, comme ça, qui se rabaissait un peu. Et quand on l'appelait Israël, il y a le mot roche dedans. Il y a les lettres Resh, Aleph, Shin, qui forment le mot roche. Et la tête, bien sûr. Et c'est pas pour rien, c'est-à-dire qu'après qu'il a réussi cet affrontement avec l'ange, il est devenu à la tête. Il faut savoir que ça se passe aujourd'hui aussi. C'est-à-dire que notre pays, comment il s'appelle? Il s'appelle pas l'État de Jacob, il s'appelle l'État d'Israël. Et qu'il faut savoir que les choses ne s'obtiennent pas facilement, que pour chacun les choses ne s'obtiennent pas facilement. Chaque réussite qu'on a dans la vie, c'est après un affrontement, après une lutte contre des problèmes. Comme il a dit Laura, c'est une lutte intense. Comme il a dit chaque chose, même pour Israël, il a dit, comme Yaakov, il s'est battu vraiment très très intensément avec Esav, qu'après qu'on change ce prénom en tant qu'Israël, ça devient son essence, la tête. Il faut un effort pour dévoiler. La même chose pour Israël ici, chaque chose avait des choses intenses, vraiment se battre intensément. והרגע הכי דרמטי בכל המפגש הזה, שהם באמת נפגשים, כתוב, וירץ עשיו לקראתו, לקראת יעקב, רץ, ויחבקהו, ויפול על צווארו, וישקהו, נתן לו נשיקה, ויבכו. אני רוצה להסביר עוד מה היה כאן. הוא לא יודע, הוא רץ לקראתו, עשיו, אולי הוא יוציא סכין, הוא יחתוך אותו, ידקור אותו. הוא רץ. יעקב עומד, מחבק אותו, ונותן לו נשיקה כאן, בצוואר. איפה נותנים נשיקה? כאן, נכון? הוא נותן לו כאן, בצוואר. אומרים חז"ל, הוא רצה באמת לנשוך אותו. לא לנשק אותו, לנשוך אותו. והצוואר נעשה כמו אבן, אשייש. הוא שבר את השיניים. למה דווקא בצוואר? הצוואר זה המקום שמחבר את הגוף עם הראש. כשרוצים לתלות מישהו, להרוג מישהו, מה תולים אותו? איפה? בצוואר. כשרוצים לשחוט כבש או תרנגולת, איפה שוחטים? בצוואר. עכשיו הוא בא והוא רץ, מחבק, אני רוצה לשחוט את הצוואר. חז"ל אומרים, נשברו לו השיניים. אבל האמת שירושלים זה הצוואר. כתוב, צווארך כמגדל דוד. הצוואר, ירושלים, למה הצוואר זה ירושלים? כי ירושלים זה המקום שמחבר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. כמו שהצוואר מחבר בין הגוף ובין הראש. ככה גם ירושלים, זה מקום שמחבר, עיר שחוברה לה יחדיו. סליחה שאני עובר לאקטואליה. הערבים, מה הם רוצים? טוב, בסדר, תרגל. Le moment le plus dramatique de la rencontre entre Esav et Yaakov, ça va être le moment où Esav va apercevoir Yaakov, il va courir vers lui pour l'embrasser, et on dit Vainaché, enfin, en français ça donne qu'il l'a embrassé sur son cou. Bon, un bisou en général on donne sur sa joue. Et lui, qu'est-ce qu'il voulait lui faire? Il voulait le mordre, c'était marqué. Mordre pour... Quoi? Les Chachamim disent que il voulait le mordre pour couper le lien en fait qu'il y a entre son corps et sa tête. Et c'est à cet endroit-là qui relie le corps et la tête. C'était l'ange ou c'était Esav directement? C'est Esav directement. Et qu'est-ce que les Chachamim disent aussi? Que son cou il s'est transformé en marbre à Yaakov au même moment. Donc Esav il s'est cassé toutes ses dents. Et le lien qui veut faire comprendre, c'est que le cou, c'est le lien entre le corps, ouais. Entre la tête et le corps. Et comme on l'a dit, il ça va vers qu'est Migdal David. Qu'est Migdal David. Yeah. Donc voilà ce qu'il voulait faire comprendre.
בנוי לתלפיות. מה אמרת על ירושלים? ירושלים זה כמו הצוואר, כי זה הקשר בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. אז כמו שהצוואר מחבר את הגוף עם הראש. Ok. Yerushalayim, il dit c'est comme le cou d'après Shir Hashirim, c'est que ça relie entre nous et Akadosh Baruch Hu. C'est pour ça que c'était le lien quand il a voulu le... מה היום? מעשה אבות, סימן לבנים. הערבים, מה הם רוצים? ירושלים. הם רוצים לקחת את, אומרים, ניתן לכם נשיקה, שלום, שלום, שלום. רוצים לקחת ירושלים. אותו דבר בדיוק. מה היה לעשו? נשברו לו השיניים. מה יהיה לערבים? גם כן. ישברו השיניים שלהם. Aujourd'hui, donc pareil, c'est toujours la même histoire, c'est que les actions des pères, c'est des signes pour les enfants. Aujourd'hui, les Arabes, qu'est-ce qu'ils veulent nous prendre? Ils veulent nous prendre Yerushalayim. Donc qu'est-ce qu'ils veulent nous faire? Ils veulent nous mordre notre cou pour séparer le lien entre nous et Akadosh Baruch Hu. Et au final, qu'est-ce qui va leur arriver? C'est qu'ils vont se casser les dents. לא יקום ולא יהיה. אנחנו נשבור להם את השיניים אם ירצו את ירושלים. זה חרוזים. יהיה לכם יום טוב, חבר'ה. כן, שאלות. אנחנו יכולים לשוות את עשיו עם הערבים היום, כי הם בנים של ישמעאל. לא משנה, זה לא משנה. שניהם, המטרה שלהם אותה מטרה. המטרה של ישמעאל היה לזרוק אותנו, להרוג אותנו. לזרוק אותנו לים. עשיו בדיוק, הוא רוצה לרצוח אותנו. אותו דבר. זה לדעת. היום הישמעאלים זה ערבים, מוסלמים, זה ישמעאלים. והאדום זה נוצרים. אגב, רק לפני 70 שנה הנוצרים הרגו באירופה 6 מיליון יהודים. הם היום ככה, אומרים ככה כאילו, אבל באמת אנחנו יודעים מה הם רוצים. אותו דבר. אם לא היה לנו היום כוח של צבא וכלכלה במדינה חזקה, הנוצרים לא שמחים שאנחנו בנים. זה בסדר, אתה יכול לישון בשקט. אותו דבר. שניהם רוצים ירושלים. עד היום אין בירושלים אף שגרירות של שום מדינה. למה? הם לא מכירים שירושלים של היהודים. גם צרפת לא בירושלים, שגרירות. זאת היא הסיבה. אבל הם יכולים לחזור בתשובה, לא? תמיד, לא רק שהם הם יחזרו בתשובה. כולם יבקשו סליחה מאיתנו. ויגידו, העם היהודי זה עם טוב. כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. כולם יבואו להתפלל כאן. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. מה שהנביאים אמרו יתקיים. בעזרת השם. שיהיה לכם יום טוב.